תודה לדוקטור חרובי על הרצאתו מעניינת, שהראתה את הניסיונות לרפורמה במחשבה היהודית בתוניסיה, באמת דמות מייצגת שפעלה בסוף המאה ה-19 ובמחצית הראשונה של המאה ה-20 מחזיר אותנו אחורנית מהעיסוק הקונטמפורני שאנחנו שמענו בהרצאה הראשונה וגם אנחנו רואים את מה שבאמת מעניין את הדיאלוג הזה, הזה שהמחשבתי בין רעיונות שבאו מאירופה וגם בין הסביבה המוסלמית אם כי לא כל כך פיתחת את הנושא של המוסלמית אבל בהחלט הזכרת אותו. והמרצה השלישי שלנו במושב הזה הוא פרופסור מוסטפה קאבה הוא איננו מופיע בתוכנית אבל הוא כל הזמן בתוכנית שלנו כי כפרופסור, פרופסור מוסטפה קבה הוא ראש המכון לחקר היחסים בין יהודים נוצרים מוסלמים ואני רוצה מאוד להודות למוסטפה שלקח על עצמו להכין הרצאה ממש מ, לא מהיום להיום, מהרגע להרגע כי פרופסור וייסמן מסיבות אישיות לגמרי לא יכול היה להגיע היום והרצאתו של פרופסור קבהט למעשה היא משתלבת עם ההרצאה של יובל וגם חוזרת ומהדהדת להרצאתו של פרופסור קייס פירו שעוסקת בנושאים של ההתחדשות הדתית והכותרת של, של הרצאתו היא העיתונות בערבית רק שכחתי להזכיר סליחה שפרופסור קאבה הוא מומחה לח, לחברה הערבית הפלסטינית וגם חוקר חשוב ומרכזי אם לא המרכזי של העיתונות הערבית במאה העשרים ואולי כבר קצת קודם בסוף המאה ה-19, וההרצאה שלו היום היא העיתונות בערבית ותפקידה בעידוד מושגי חילון ומודרניזציה בתקופת הנהדה או הרנסאנס כפי שאנחנו כבר שמענו בהרצאתו של פרופסור פירו בין השנים אלף ל-1914. בבקשה. צהריים טובים לכולם. אני אכן, אמ�, ההרצאה שלי משתלבת היטב עם מה שהתחיל בו פרופסור פרו, בכל הנוגע לשיח האינטלקטואלי של אינטלקטואלים ערבים ומוסלמים בתקופת הנהדה. שמתחילה במחצית המאה ה-19 ונמשכת עד מלחמת העולם הראשונה ועוד שההרצאה של פרוסו פירו עסקה בתכנים של השיח אני את, אתייחס יותר לכלי העיקרי שעליו באמצעותו התנהל השיח הזה או אחד הכלים העיקריים בנוסף לספרים כמובן ש, במסגרתו התנהל השיח הזה של אינטלקטואלים שביקשו לגבש דעת קהל ולהביא לכך לקליטתם של ערכים מערביים בתקופת הנהדה. העיתונות uh, היא כלי מתווך ומעצב ומשם כך נקראת גם מידיה uh, ויש בה משחק של שידור וקליטה לא כל הזמן שהמשחק הזה של שידור וקליטה מתהלך כמו שצריך, מתפס כמו שצריך לפעמים יש הפרעות בשידור ולפעמים יש הפרעות בקליטה, תלוי מי משדר, תלוי מי קולט, תלוי מי מפנה השידור וכדומה. ולכן העניין הזה לנסות לתחם את מהות וגבולות דעת הקהל ומידת העיצוב הוא דבר שמצריך הרבה עבודה ומצריך את החוקרים של הנושא להצטייד בכלים רבים כדי לנסות ולשחזר את, את המשחק עצמו, משחק השידור ומשחק הקליטה של קהלי היעד. כפי שנהוג ללמד את תפקידיה של העיתונות בעיקר התפקידים, אפשר לסכם אותם בשלושה תפקידים עיקריים: עדכון, עיצוב עד דעת קהל ובידור. באופן כללי, חוקרי אמצעי התקשורת ההמוניים ובראשי העיתונות הכתובה, התייחסו לעיתון כמקור לשפיכת אור על סוגיות היסטוריות ותרבותיות באמצעות בדיקת שלושה מרכיבים עיקריים. קודם כל, בדיקת התפקיד שמקיים העיתון. הדבר השני, ניתוח התכנים של העיתון. והדבר השלישי, ניתוח השפעת העיתון על קהלי היעד ועל קבוצת מקבלי ההחלטות. או על אנשים שמנהיגים את התהליכים המתהווים בכל חברה. בהנחה שהאינטלקטואלים והמשכילים הם כאלה מהסוג, מהסוג הזה של אנשים המובילים תהליכים ומנסים להשפיע באמצעותם על החברה, העיתונות היא כלי חשוב בשבילם כדי להשלים את המלאכה שלהם. באשר למרכיב הראשון החוקרים לא רק מתעניינים בתפקידים ובמשימות שממלא עיתון, אלא גם בצורה ובאופי שבו מקיים העיתון את תפקידו, ובראש התפקידים האלה, היות העיתון מעצב לשיח הציבורי ודעת הקהל בכל הנוגע לעמדות, למושגים הלשוניים. כאמצעי ראשוני לקיים קשר בין אנשים, דהיינו הביטויים עצמם דרך הבחירה שלהם, דרך החזרתם למקורם הלשוני ודרך, ובצורה שבה הם נתפסים ומתפרשים על ידי קהלי היעד הם, הם גם כלי חשוב במשחק הזה בנוגע למרכיב השני, מרכיב התכנים, הניתוח של התכנים נעשה באמצעות מנגנוני הצגת הסוגיה או הבעיה ודרך יצירת המסגרת התקשורתית לה, דהיינו מה שנקרא Media Framing. ובקשר למרכיב השלישי, כמובן הוא, כפי שאמרתי קודם, מתייחס לניתוח השפעת העיתונות, על קהלי היעד, על קבוצות מקבלי ההחלטות, וניתוח זה נותן לחוקרים תמונה על הקווים הכלליים של החברה, ובעיקר קווי התרבות החברתית והפוליטית. לפני שאני נכנס לעניין של העיתונות של נהדה, צריך גם להדגיש כמה דברים בקשר לכוחם של עיתונים ונתונים על אחוזי קרוא וכתוב. אנחנו כשמדברים על התקופה הזאת, מדברים על תקופה שיודעי אחוז, יודעי קרוא וכתוב הוא מעט מאוד ולכן אנחנו דרך עדויות ודיווחים מבני הזמן יודעים על התנהלות הרגלי קריאה בעל אה, פה. דהיינו מישהו שידע קרוא וכתוב, הקריא להרבה אנשים שלא ידעו קרוא וכתוב את תכני העיתון. אבל הדבר הזה הוא דבר ש, אה, שיש בו, טמונים בו סכנות לא מעטות או הטיות לא מעטות. דהיינו מה מדגיש האיש הקורא לאנשים? מה משמיט? איזה סוגיות הוא משמיד, איזה סוגיות הוא מתעלם מהן וכל ה, השאלות האלה עולות ויש ספרות שלמה על, על התפקיד הזה שהתפתח עם הזמן להצטרף לתפקיד מסורתי שנקרא חכוואטי. החכוואטי עצמו היה קורר בעצם במדפות הציבוריות או בבתי התקיפים העירוניים או התקיפים הכפריים או שנמצא איפה שנמצא עיתון כתוב וזה בעצם מצביע על ההתחלות של השפעת המילה הכתובה על קהלי היעד. זה השפעות ראשוניות מרחיקות לכת ולכן על אף אחוז יודעי הקריאה וכתוב הנמוך, התכנים הללו, וזה, וזה מלמד גם על, ה, על כך שהביטויים הללו לא השתמשו בהם רק אליטות. האליטות יצרו את החומר אבל לביטויים הללו היה גם שימוש רב בקרב שכבות עממיות לא מעטות. בקרב החוקרים של העיתונות הערבית יש כמעט קונסנזוס מקיר לקיר שהעיתונות במובנה הכללי היא אחד המאפיינים המובהקים של השפעה מערבית במזרח. דהיינו לנסות להשפיע על קהלי הקוראים, על שכבות עממיות, על הציבור, על האוכלוסייה, באמצעות חומר כתוב, זו דרך מערבית שהתחיל בה בונופרטי, כשבא למצרים וייסד שם את העיתון הראשון בצרפתית, שהיה לו גרסה בערבית, ולאחר מכן לקח הרבה זמן ל... המושל הראשון של מצרים המודרנית מוחמד עלי להשתכנע שהעיתון הוא כלי בעל השפעה. דהיינו הצרפתים עזבו את מצרים ב-183 מוחמד עלי החליט רק ב-1828 להקים את העיתון הראשון אל-וקאעע אל-מסריה והוא... מוחמד עלי בעצמו דרך אגב היה אנלפבית צריך להדגיש את זה ולא ידע, לא ידע את השפה הערבית כמעט לחלוטין ודיבר טורקית, אבל בכל זאת היועצים שלו אה, אה, יעצו לו ל, ל... כי הדבר הזה הוא דבר נחוץ. אבל, וגם אחריו אה, עשו את זה באימפריה העותמאנית, אבל דבר חשוב, הם לקחו את ה... הכלי, אבל הייעוד שונה לחלוטין. והייעוד הזה ממשיך <אח> להשפיע על תפיסת תפקידה של העיתונות עד היום. וזה הזמן להצביע על שני דגמים, זה עיתון של מטעם, ביי, <אח> כדוגמה, או עיתון של, עיתון שצומח מלמטה. אז השליטים והדוגמה שהתפתחה לאחר מכן, מה שנקראת גם, חוקרים אחדים קוראים לה הדוגמה הסובייטית, כן? שהם רוצים להשפיע מלמעלה למטה. דהיינו, העיתון אומר מה שהשליט רוצה. זה שופר של השליט. אתן לכם דוגמה מאלפת מהתקופה של אב אלחמיד. אב חמיד חלה, ואומרים שהיה מטרה להתנגשות בחייו. עורך אחד העיתונים בחר ככה לברך את הסולטן בהבראתו וחזרתו לשגרת חיים. הוא נקלע ומת בבית הסוהר, בילה את שאר חיה בבית הסוהר. למה? כי האנשים של עבב חמיד פירשו את זה, כי החדשה הזאת מבקשת לזעזע את היסודות של האימפריה העות'מאנית ומלמדים על כך ש... האימפריה יש בעיה כשראש האימפריה הוא מטרה להתנגשות בחייו וזה מלמד על איך השליט תפס את תפקידו של העיתון ודרך אגב הדרך הזאת של לתפוס את העיתון מלמעלה למטה זה כפי שאמרתי ממשיכה להתקיים עד עצם היום הזה להוציא כמה נאות מדבר של עיתונות חופשית שמקיימת את העיתונות כפי שהייתה צריכה להיות וכפי שהוגדרה, תכף אני אקריא, על ידי אחד מגדולי החוקרים של העיתונות הערבית, או מראשוני החוקרים, הבחור נקרא פיליפ דיטרזי, יש לו קצת שם בעל צליל צרפתי אבל הוא לבנוני, היה לו תואר של קונט, כן? הוא עיתונאי מאותה תקופה, חיבר ספר רב כרכים על תולדות העיתונות הערבית עד אז פרסם את הספר לראשונה ב-1913 הספר זכה גם לעיתונים יותר מאוחרים והוא כתב הגדרה לעיתונות מה זה עיתונות והוא ציין שם שאת התפקידים של העיתונות הם, הם תפקידים שונים ורבים בין היתר שהעיקרים בתפקידי העיתון צריכים להיות הצגת תולדות האומות בעבר ואת התנהלותם של המדינות בעתיד הוא גם מפריד בין אומה אומות לבין דאולה מדינות ולהפיץ את המדעים והחידושים העיתונות צריכה לחנך לביקורתיות דהיינו העין השביעית um, והיא צריכה לקרב את הרעיונות הרחוקים ולהפיץ אותם בקרב קהלי הקוראים ולהסיר את המשוכות בין הקהילות השונות, העמים השונים ולקרב את הרחוק ולהביא לידיעת קהלי היעד את המסורת ואת המנהגים של העמים הזרים. זהו, זה ככה התפקידים שפיליפ דה טרזי עיצב וביקש שהעיתונות תקיים בשעתו. כמה זה התקיים וכמה העיתונות קיימה אפשר להניח וזה דבר גם פרדוקסלי עליו צריך לתת את הדעת בתקופה הקולוניאלית המושמצת בדרך כלל בשיח האינטלקטואלי התרבותי הערבי תחת, זה הדבר הפרדוקסלי, התקיימה, התקי, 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 התקיימה פעילות הקרובה למובן העיתונות במובנים המערביים הביקורתיים ותחת תקופת העצמאות הייתה רגרסיה מאוד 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 קשה בכיוון של תקופתו של מוחמד עלי במצרים ומחמוד השני ועבד אל חמיד באימפריה העות'מאנית. זה, זה גם אה, אה, נקודה הראויה למחקר. אה, מכאן אני עובר בעצם לבדוק את האופי שבו ניסו עיתונאים וכותבי תורים בעיתונות להעביר מושגים ומובנים אה, דרך הכלי המתווך, דרך העיתונות. ואני בעצם משתמש, אני לא ארחיק, שוב שוהדה. <laughs> אני אקח שני אה, מושגים. שני מושגים שנמצאים בכותרת של ההרצאה. עיתונות ונהדה. סחאפה ונהדה. אה, הביטוי סחאפה הוא כמובן במשקל של אה, מקצוע בערבית. פעלה זה מקצוע. הביטוי סחפה כמקצוע, מקצוע של העובדים במילה המודפסת ובהפצתה נכנס לשימוש לראשונה בעיתון שנקרא ליסאן אל ערב, לשון הערבים. ליסאן אל חל. ליסאן אל חל, מתאסף. ליסאן אל ערב יותר מאוחר, נכון. ליסאן אל חל. ושהיה בבעלותו של נג'יב אל-חדד באמצע שנות החמישים של המאה ה-19. הראשון שמשתמש פה היה פילולוג ידוע שנקרא רשיד אל-דחדח ועד אז העיתון צחיפה נקרא ג'ורנל או גזטה ואפילו עותמאנים, כדי להמעיט בערכו קראו לו קוזטה, קוזטה בערבית זה דבר חסר ערך. גם היום אומרים לו קוזטה, אה, גם היום העיתון הוא שכך נקרא, אני לא הבנתי אותך. המונח הזה בהתפתחותו הוא דבר הראוי למעקב. התחילו להשתמש בסוחוף וסחיפה ופתאום פילולוג אחר חשוב, מעצב דעת קהל חשוב מאוד שנקרא אחמד פארס א-שדיאק במקום פארס א-שדיאק במקור נוטרי שהתאסלם ושירת כל מיני שריטים ממלטה ועד איסטנבול תוניסיה ואיסטנבול, מלטה, תוניסיה ואיסטנבול, כן? נכון. הבחור אמר בוא נקרא לזה ג'רידה וג'רידה זה אה, אה, עלי הדקל שהערבים לפני האסלאם השתמשו בהם כדי לכתוב דברים. עכשיו מה, מה ההבדל בין סחיפה וג'רידה? זה מחזיר אותנו לאנשים, ש, שני אנשים הם נוצרים במקור, גם אחמד פרס שדיאק וגם רשיד דחדח אחד, וזה גם מאפיין איך האינטלקטואלים הנוצרים עד היום מתייחסים לשאלות שיש בהם נגיעה למסורת ערבית מוסלמית. חלקים הולכים ימינה וחלקים הולכים שמאלה. אז ראשית דרדה הלך ימינה, דהיינו ביקש לבחור מילה השאובה מתקופת האסלאם הראשון, תקופת הנביא מוחמד. סחיפה וקדיא וסוגיית א-סחיפה, מסמך שנכתב על חומות אל-כעבה. ולכן לבטא קשר לה, דהיינו המודרנה, החילון זה דבר לא מאיים, אנחנו באים ובוחרים מסגרת מסורתית אסלאמית ובונים עליה ככה, עוטפים אותה בעטיפה מוסלמית, אבל הרעיון הוא רעיון מערבי. אחמד פרס צ'דיאק הלך שמאלה וביקש ואומר המסורת הערבית היא מסורת, היא לא רק למוסלמים, היא הקדימה את האסלאם ובואו נבחר ביטוי שאין בו קונטציה דתית, אלא תרבותית ערבית שהקדימה את האסלאם. דרך אגב, שדיאק הוא איש בתקופת הרבע הראשון של המחצית השנייה של המאה ה-19, המשפיע ביותר על ביטויים מערביים שנתן להם שמות ערביים וזה בשימוש עד היום. תן לי כמה דוגמאות. למשל, הוא שערב את סוציאליזם וקרא לו אשתרקיה. היום המונח אשתרקיה הוא מונח מאוד נפוץ, שכולם משתמשים בו, על אף שאשתראקיה לא בדיוק סוציאליזם. אשתרקיה זה דבר שמשותף, שיש בו שותפות בעלות. אבל לא בדיוק, לא מקיפה את כל המונח המקורי. הוא נתן למילה בלון, את המילה אל מנטד, מנטאד, בלום. צריך לסיים? اني ام اول قام قتت للسوجيه اللي بلت عليه الاخونه عنيه أنا ذا الشيء اللي يخص مخشمانو بالبروفيسور فيروت عنيه على ذا الشيء ش الهلال بالمقتطف بون بون مستقل للهلال ما ما رצה جورجي زيدان يها تزبيه هو بخر باسم الاسلامي اسم لها اسلام هو بخار باسم الاسلام الهلال هساهر وبيرسم تختاب את הכתבים הכי סוקלריסטיים שאפשר לראות, נכון פרופסור פרו? וזה גם דרך לנסות לשווק את ה... באמצעות הכלי של העיתונות, לשווק את המונחים של חילון ושל מודרניזציה. אני התכוונתי להגיע יותר לחלק העיקרי של חילון ומודרניזציה, אבל אני, אני נשמע ל... יושבת הראש הנוקשה אז תודה רבה לכם עד שהקשבתי תודה רבה